יותר מ-45% מהישראלים בוחרים לשתות קפה נמס אליט. אבל מה יקרה אם נציע להם להחליף אותו בקפה איטלקי ויוקרתי? שימצאנו. התקנו מצלמות נסתרות ויצאנו לבדוק. אני נותן לך את זה בחינם. את מחליפה את זה בזה? כך בחינם. בחינם לא בחינם. אבל את רק את זה? אני מחוברת. מבחן האהבה המלא מחכה לכם באתר.